רוב השקות רכב שאנחנו משתתפים בהן הן להשקות של מכוניות חדשות. הפעם, סיטרואן הביאו אותנו לדרום צרפת כדי ללכת באמת על הקצה, ומאחוריי, כל מכוניות המרוץ שלהם. בואו תראו מה עבר עלינו במשך יום שלם. אז כפי שכבר הבנתם, יש ימים שמיועדים למכוניות שכולם יכולים לקנות, ויש ימים שמיועדים למכוניות שרק מעטים צריכים לקנות, מכוניות מרוץ. סיטרואן הביאו אותנו אל מתחם הניסויים שלהם בדרום צרפת כדי פשוט לשבור לנו את הלב. בזמן שהאירופים יכולים ממש להזמין מכונית מרוץ או את חלקיה ולבנות אחת בעצמם, אנחנו יכולים רק להביט מהצד ולהתייבש מקנאה. בעיקר שזה יכול להיות גם אצלנו, אם לא היינו מטביעים את עצמנו במלחמות יהודים. את יום הספורט המוטורי חילקו סיטרואן לשלושה חלקים. הראשון הביא אותנו אל מסלול אספלט ואל שלוש גרסאות מרוץ של ה-DS3. שלוש רמות שונות שנבדלות ברמה הטכנית, ברמת הייעוד וכמובן ברמת המחיר. הבסיס הוא R1. זו מכונית מרוץ שמיועדת לנהגים מתחילים ולילדים. כן, ילדים, שמעתם נכון. היא קרובה מאוד לדגם הייצור הרגיל, בתוספת אביזרי הבטיחות הנחוצים. הנהיגה בה קלה וזורמת, אבל כבר מעבירה תחושה ברורה של הייעוד המרוצי. המחיר שלה? 18,000 יורו ו-700, מוכנה על הגלגלים בצרפת. הרמה השנייה היא ה-R3, וזו כבר ליגת מרוצים חזקה מאוד באירופה. המכונית שמציעה 234 כוחות סוס בגלגלים הקדמיים ובנויה לתחרות בכביש או באפר, לפי בקשתכם, עם רכיבי מרוץ מלאים. הנהיגה בה לא דומה לשום דבר שנע על הכביש, אלא מצמד הנקודתי שלה שגם קשה כמו אבן צריך להתרגל, ואז פשוט להתמכר להיגוי הסופר זריז וחד שלה ולבלמים שבולמים מאוד מאוד חזק. בא לכם עליה? תכינו 82,900 יורו. אחרי הנהיגה ב-R3 הגענו אל ה-R5 בחילו ברעדה. זאת מכונת מרוצים מטריפה שלכל בורג בה יש משמעות. 280 כוחות סוס ו-41 כגם מגיעים בה אל כל ארבעת הגלגלים ובועטים אותה קדימה בהיסטריה. הנהיגה בה מעבירה בדיוק את הקו שבו נבדלים החובבים והמקצוענים, ויכולות הכביש שלה משאירות אותי עם רעד בכפות הידיים. המחיר שלה, אם אתם מעוניינים, 209,000 יורו בצרפת. מבחינת ההתרגשות, יכולנו לסגור את היום הזה ממש כאן וללכת הביתה מרוצים, אבל לסיטרואן היו עוד הפתעות בשרבול. מהאספלט החלקלק עברנו אל מסלולי הרלי, ואם על הכביש ראינו מה מסוגלת ה-R5 לעשות, ההגה שלה נמסר לנו בשטח ושם... Oh my God! אין לי מספיק סופרלטיבים להסביר לכם את החדות שבה הכל עובד שם. ההגה שלה כליל בצורה חריגה, אבל כל מעלה בהפניית הגלגלים מניבה תגובה פראית. צריך כמה הקפות וגם הדרכה צמודה שנהג הרלי לידי כדי להביא אותה לנהיגה מהירה שהייתה כמובן איטית להחריד ביחס למה שהוא מסוגל. אל הרגע הזה אני יכול לומר לכם שחיכיתי חיים שלמים. לשבת במכונית מליגת ה-WRC וליד נהג פסיכי שנותן בגז גם כשהמוח אומר שאסור. We go? Ready? מדס אוסטברג, נהג הרלי של סיטרואן, לא מבזבז זמן. בלי גינונים מיותרים, הוא מטיס את מכונית ה-WRC שלו קדימה, לצדדים ולמעלה, עם כוחות G עצומים. חוץ מלהחזיק חזק, לחייך כמו דביל בקסדה ולהתחנן לעוד, לא היה לי מה לעשות. אוקיי? גו, גו, don't stop! We go one more. המכונית טסה בשיבושים, פונה בפניות במהירות שההליכה מהירה, מהירה מדי בשבילן. ואז... בקצה הישורת ובמהירות תלת ספרתית גבוהה, אוסטברג שולח אותנו לאוויר ולנחיתה שמרגישה כמו תאונה חזיתית. כן, כך יצאתי עם הרכב הזה, בשוק מוחלט. מה שהיה אמור להיות השיא של היום הזה, נסיעה עם סבסטיאן לוב,
אלוף העולם 9 פעמים ברציפות ב-WRC במכונית ה-WTCC שלו. אבל רצף של תקלות ברכב העמידו לרשותו רק את המכונית החלופית, ללא מושב נוסע, וכך יכולנו לראות אותו טס על המסלול לבד. היום רווי האדרנלין הזה לימד אותנו שני דברים. שסיטרואן מתייחסים ברצינות גמורה לספורט המוטורי, ומבחינתם, הכלל של נצח מרוצים ביום ראשון ומקור מכוניות ביום שני תקף מתמיד. הם מספרים שההצלחות על המסלולים הביאו אותם רחוק יותר מכפי שהיו מצליחים ללא המעורבות בספורט המוטורי. והדבר השני, ששוב, אנחנו בישראל נמצאים בתחתית הבור כשזה מגיע לעולם הספורט המוטורי. יש לנו את המקום, את מזג האוויר ואת התשוקה כדי להגיע רחוק, אבל נכנעים לקרבות אישיים של עסקנים שתוקעים את הענף כולו.